שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית נוספת של לכבוד שבת קודש. שלום גם לך, ניר. שלום אורטל, שלום לכם הצופים בבית. תענוג לפתוח תוכנית נוספת, פרשת תזריע. ממש הקרבה לחג הפסח, והיום אנחנו כאן, מה שאומרים, נכין אתכם לכבוד חג הפסח. את יודעת, בכל מה שצריך, גם במוזיקה, גם במאכלים. הכנות, זהירות, ניקיונות. כל מה שצריך. כמובן שיהיה לנו גם מתכון טוב לכבוד שבת קודש. אבל קודם לכן פתיח ומיד מיד מתחילים. לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת קודש, הכל לכבוד שבת. לכבוד שבת קודש, הכל הכל לכבוד שבת. לכבוד שבת קודש. טוב, אורטל, עכשיו את יודעת, איך את אגב עם הניקיונות לפסח? האמת שזאת שאלת השאלות. למה? כן? כי אותי לא שואלים שאלות כאלה, זה מכניס אותי קצת, אתה יודע, ללחץ, לסטרס. אותי נתנו שאלה, אבל לא שואלים שאלות, אבל... גם על אימא. גם על אימא לא שואלים שאלות, אבל טוב, ניר, ההכנות, אתה יודע, כמו כל האנשים היקרות, בשיא הלחץ, אנחנו אוטוטו נמצאות קרוב לחג. האמת שאולי עשיתי טעות ששאלתי איפה את נמצאת בפסח, כי אולי צריך לשאול דווקא את בני הבית, מה קורה איתכם? מה התחושות שלכם? איך אתם מרגישים? בדיוק, איך התחושה? אתה עוקץ אותי. לא, חסך, אני עוקץ. העיקר שההכנות בסדר, וכולנו בסופו של דבר מגיעות מוכנות עם הבית, נקי ומסודר והכל חדש לחג. האמת שכן. אבל טוב, ניר, לפני שאנחנו כמובן מתחילים את התוכנית שלנו, אני קודם כל רוצה להגיד שלום לרונית גלזר, שנמצאת איתנו ביחד כאן באולפן. פרמדיקית ממד"א שנמצאת איתנו. חובשת במד"א, אבל לפני שאנחנו מתחילים, אני חושבת שאנחנו לא מתחילים את התוכנית שלנו לפני שיר לכבוד שבת. אז אנחנו רוצים להזמין לכאן את הזמר שלנו, יהודה וקנין, יחד עם הקלידן רוני גינדי. בבקשה. תודה רבה רבה. וניר, אם כבר דיברת על נושא של ככה ניקיונות ומה המצב שלי עם הניקיון בבית, שזאת שאלה, אתה יודע, שלא שואלים. לא שואלים, בעיקר לא אישה מרוקאית. לא שואלים נשים בכלל באופן כללי מה המצב שלנו בניקיונות.
אבל טוב, יושבת ככה משמאלי רונית גלזר, חובשת. מה נשמע? בסדר, הוא נשמע. בסדר גמור. אז אנחנו ככה, את יודעת, אני וניר מדברים הרבה על הנושא של ניקיון ולחץ, אבל מעבר ללחץ של הנושא של הניקיון, ובסופו של דבר שהבית יהיה נקי, יש עוד הרבה דברים שאנחנו ככה צריכות לעצור ולחשוב לפני זה על הסכנות שלנו בנושא של ניקיון. אז קודם כל, ספרי לי קצת על עצמך. אז נעים מאוד. אני רונית, אני עובדת במד"א כבר מ-2001. וואו. וואו. כן, אני עובדת במוקד של מד"א ירושלים, ואני גם חובשת באמבולנס. אני אימא לשתי בנות מהממות, בנות 13 ו-10, וגר בירושלים. מקסים, מקסים. אז אם אנחנו מדברות קצת, את יודעת, על הנושא של, של הסכנות הכרוכות באמת בנושא של ניקיון, ממה אני בתור אימא, ככה, את יודעת, בכל התהליך הזה של הניקיון בבית צריכה להיזהר, ממה אני צריכה להישמר? קודם כל, ההמלצה האישית שלי בתור אימא, לא להיכנס לסטרס. אנחנו מבינות שיש לנו את המטרה שלנו, אנחנו רוצות להגיע לבית נקי, אבל אנחנו רוצות גם לעשות את זה בצורה נינוחה, שנגיע לסדר איכשהו רגועות. רגועות. כן. אז דבר ראשון זה הזהירות. זה לוודא שכל הבקבוקים והמחלים של, של החומרי ניקוי מסומנים. אנחנו לא מעבירים לבקבוקים של מים מינרליים או כל מיני דברים אחרים שיותר נוח, אבל... את יודעת, אמרת עכשיו משהו מאוד, מאוד יפה, כי באמת, את יודעת, היום עם כל הסרטונים שרצים ככה, את יודעת, בכל הרשתות, זה שרואים, את יודעת, שמערבבים מהחומר הזה לחומר הזה, והיא קנתה בקבוק שקוף ותרסיס, ובא באמת הילד, שלא יודע שזה חומר ניקיון. הוא חושב שזה ויטמינצ'יק. כן, או שהוא מחליט להטיז על אחותו, לא יודעת מה, פתאום על העיניים, פתאום... זה ממש מסוכן. לכן זה בדיוק מה הכי חשוב, זה לשמוע את חומרי הניקיון בתוך הבקבוקים המקוריים שלהם. ולוודא שיש שילוט מאוד ברור, ויותר מזה, לסגור את זה בתוך ארון שילדים לא יכולים להגיע אליו. אם אני באמצע ויש ילד קטן לידי, אני אשים את זה על מדף גבוה. אני אוודא בכל הזדמנות שיש, שילדים לא יוכלו להגיע לחומרי ניקוי, כי זה אחד הדברים העיקריים, הסכנות שבאמת קורות לקראת פסח. אז באמת הדבר הבסיסי שלנו, קודם כל, זה לא להעביר את החומרי ניקיון לבקבוקים אחרים, אלא להשאיר אותם בבקבוקים המקוריים שלהם, ולשים את זה באמת בארון שהוא גבוה, כך שהוא לא יהיה בהישג יד באמת של הילדים. בדיוק. מה לגבי... עכשיו את יודעת, נגיד כבר בכל זאת, שמתי את החומר בתוך הדלי, האם יש חומרים שהם מסוכנים... לערבוב. לעיניים, אולי לאור שלנו אפילו, האם אני צריכה לעבוד עם כפפות? מה מבחינתי אני בניקיון שלי? האם, איך אני צריכה להיזהר? אנחנו, כמי שמנקה את הבית, מנקה או מנקה, כי אני מאמינה בשנינו, אנחנו קודם כל נוודא שהבית יהיה מעוברר. בזמן שאני מנקה, שאני משתמשת בחומרים, תמיד החלונות יהיו פתוחים. אם אוקיי. אני יכולה גם, הדלת תהיה פתוחה, אם זה בטיחותי לשאר האנשים בבית. אני יכולה גם להדליק מזגן, נגיד על קור. אפשר. יותר טוב שהחלונות יהיו פתוחים. אוקיי, אז עברור. להשאיר חלונות פתוחים. עברור. ערבוב חומרים ממש ממש מסוכן. כלומר, ממש אנחנו... נעשה הכל כדי לא לערבב חומרים. אם זה להשתמש בחומר אחד ואחרי זה חומר אחר, אין בעיה. זה כבר משהו אחר, אבל לא ביחד באותו דלי. לא ביחד, לא ביחד באותו דלי. ויותר מזה, גם אם אמרת לי, זה כבר משהו נוסף על זה, אנחנו לא נשאיר דלי ללא השכחה, במיוחד שיש ילדים קטנים. ילדים יכולים לטבוע בתוך הדלי. וואו. כן. זה מקרים שכבר ראית? כן. נתקלתם בדברים האלו? זה מקרים שנתקלנו בהם, וכל פעם מחדש אנחנו המומים ועצובים מהמקרים, וזה קורה. מה טווח הגילאים של ילדים שעלולים שאני צריכה להיזהר לעבוד לידם בבית? ממש כמו שכתוב על כל ה... כתוב על רוב הדברים להרחיק מהישג ידם של, אני משערת ב... בערך. אני לא יודעת את זה בוודאות, מתינוק, כלומר, תינוק שרק יכול לתפוס משהו, לדעת. מיד להכניס לפה. תינוקות ממש קטנים, עוד היונקים עדיין יכולים להכניס לפה. עד גיל 6-7, משהו כזה, הם עדיין... יש להם את הסקרנות, והם עדיין לא מספיק מפותחים כדי להבין שכלית שיש פה משהו שיסכן אותם. זה משחק. אגב, וואו. שמעתי את הסיבה למה באמת הסכנה בדלי, למשל, דלי שהוא עם מים, אז אצל תינוקות, לפי מה שהבנתי, אולי רונית תעשה לנו גם סדר בעניין הזה, שאצל תינוק החלק העליון שלו הוא כבד יותר משאר חלקי הגוף, ולכן כאשר הוא מתכופף, כל הכובד יורד כלפי... הדלי שבעצם מלא מים, ואז... ואז הוא בעצם לא מצליח להוציא את עצמו מהדלי, ואז זה מלחנק. כן, אני אדייק אותך, הראש שלו זה החלק הכי כבד בגוף של התינוק. אוקיי. הראש. ולכן באמת, והם גם מתפתחים ככה, תינוק קודם מרים את הראש, ואחרי זה עושה עם הידיים, הם מתפתחים מהראש עד הרגליים.
אז הראש שלו זה הדבר הראשון שיודע לזוז, אבל הידיים לא הצליחו עדיין להוציא אותו מהמים. אז יש לנו באמת את הנושא של המים בתוך הדלי, אבל מעבר לזה, את יודעת, זה לא רק זה, גם חס וחלילה, אם הדלי נשפך, מים, הילדים, או אולי אפילו אנחנו המבוגרים, על סכנת החלקה, שבירת איברים בגוף. אותי מעניין דבר נוסף, האמת, אצל הנשים המרוקאיות הנפלאות והיקרות, נהגו אצל הסבתא שלך, למשל, לשטוף את המשקופים. הכל. הכל שוטפים, הכל, את הקירות שוטפים. הכל, עם המים, קודם כל את הקירות מצחצחים. מה לגבי החשמל? החשמל, שם יש נכון. חשמל. כן, אנחנו צריכים נורא להיזהר ולשים עין באמת על דברים שאנחנו לא מסתכלים ביום-יום. אם את עושה משקופים, סליחה, אני בחיים לא שמעתי על זה, אבל אם את עושה משקופים עם מים, להסתכל קודם אם יש נקודת חשמל, ואם יש, לא לעשות באזור הזה, להיזהר. כשאנחנו שוטפים במים, כשאנחנו מנקים, חשוב נורא שנהיה תמיד עם נעליים סגורות, כדי למנוע סכנת החלקה. אנחנו, אם אנחנו צריכות לטפס לאנשהו, אם אנחנו צריכים להגיע לאיזשהו מקום שהוא לא בהישג יד, לא להשתמש בסולם שהוא לא תקני, לא לקחת איזה שרפרף מתנדנד, לוודא שכל מה שאנחנו משתמשים בו באמת, כמה שיותר יציב כדי למנוע בדיוק את הפציעות. גם כדאי האלה. אולי באמת שאם כבר עולים על סולם, אז כמובן שהוא יהיה תקני, אבל גם אולי שיהיה עוד בן אדם נוסף לידך, שלא חס וחלילה, באמת, באמת, האמת שגם אני שמעתי מלא סיפורים, את יודעת, נפלה מהסולם, שברת הרגל, שברת היד, וזה כל כך לא... זה עוד מה? במקרים הטובים. נכון, אנחנו לא מדברים על שבירת הגן, שהיא עומדת ליד החלון, זה חס וחליל, עלול להיגמר אחרת. חלונות, אנחנו רוצים, אם אפשר, להוציא את החלונות לתוך הבית, לנקות, ואחרי זה להחזיר אותם למקום. לא לטפס לנסות... מהצד השני. ויותר מזה, כשהוצאנו את החלונות, לא להשאיר שרפרף קרוב, שילד לא יוכל לטפס החוצה מהחלון. וואו. ממש פשוט לחשוב כמה צעדים קדימה, כדי שנוכל להישאר בכיף שלנו. ואני רוצה אולי להגיד לכם, האימהות והאבות היקרים, כל בני הבית שעוסקים בניקיון הבית, בעזרה, דיברנו על זה המון, אנחנו מדברים על זה המון, שפסח זה זמן שמנקים, מבארים את החמץ, אבל יחד עם זאת, יש לנו את מצוות ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כי המצווה הזאת מחייבת אותנו לשמור על החיים וחי בהם, ולא שימות בהם חלילה, ולכן אנחנו צריכים לנקות, הכל בסדר, אבל להסתכל על כל הסכנות שמסביב, כי פירור קטן של חמץ, אנחנו מבארים אותו, אבל לא צריך להשתגע יותר מדי, זה לא לצאת מחוץ לחלון ולעשות פעלולים שמתאימים לסרטים בהוליווד, ולא, לא שלנו, להיזהר. יש כללי זהירות בסיסיים שבאמת שוחחנו עליהם, ובאמת כדאי באמת לשים ככה דגש. אגב, אורטל. מה? רונית אמרה כאן משהו שאני מאוד רוצה לברר את הפרטים על זה. על מה? היא דיברה על סטרס, לא להיות בסטרס מניקיון, אז היא שואל אותה אם יש אולי איזה כדור נגד סטרס, נגד סטרס לנשים שהן באטרף של ניקיון. באקסטאזה. אני אומרת, הכדור סטרס הכי טוב, לצאת רגע למרפסת, לנשום נשימה עמוקה, להסתכל על הבית, על המשפחה, ולהגיד, אוקיי, בשבילם אני עושה את זה? אני אשאר שמחה בשבילם. זאת האמונה שלי. אני חושבת שזה, אמרת עכשיו את הדבר הכי נכון שיש, כי עדיף באמת אמא הבריאה ואמא מאושרת ואמא שמחה, מאשר אמא בסטרס, בלחץ ושהיא לא נעימה, והילדים ככה נכנסים לחג באווירה לא טובה, והם בסופו של דבר גם זוכרים את החג לא בצורה טובה. אז זה הדבר הכי חשוב. הזכרת את האמא, את הילדים, יש פה גם בעל שהוא גם נכנס בצורה... שיש לו גם טראומות. כן, יש בעלים שסוגעים בטראומות קשות. בסוף גם צריך לטפל בטראומות האלה, נכון? טראומות של ניקיון. אבל אולי באמת, כל זמן שבאמת רונית נמצאת כאן, אולי באמת חשוב שננצל גם את הזמן למה קורה אם חלילה, דוגמה, התחשמלות, מה קורה אם חלילה שתייה של... מה אנחנו באמת עושים בסיטואציה שבאמת חס וחלילה, לא עלינו ולא עלינו שלא יקרה, אבל קרה. מה אנחנו עושים בבית? אז קודם כל, דבר ראשון באמת, מקרה חירום, זה נשמע הכי פרסומי, מקרה חירום חייג 101. אוקיי. אני בתור תורנית מוקד יכולה להגיד לכם שכל מי שמתקשר אליי, תוך כדי שאני שולחת לו את האמבולנס, הוא גם מקבל הדרכה איך לטפל במצב שהוא נמצא בו. עזרה ראשונה טלפונית. עזרה ראשונה טלפונית, וכל מי שיושב במוקד מדע הוא או פרמדיק או חובש, וכולם יודעים, זה חלק מהקורס, לתת את ההדרכה הזאת בטלפון, ואנשים מגלים שהם באמת מסוגלים לעשות את הדברים האלה, אפילו שבתחילת השיחה, אם אתם יגידו לי, היסטריה, אני לא מבינה כלום. תהיה איתי ואנחנו נעשה הכל. אז אם נחלק את זה לאופציות של איך אפשר חלילה להיפצע, אז אם אנחנו נפלנו, ואנחנו יש חשד לשבר, לא לזוז, לא לנסות לקום, לא לנסות איכשהו לדרוך על הרגל, אני אראה איך אני מרגישה. לא, אני אשאר שם, אני או מי שהייתי יחייג 101, אם יש דימום,
לקחת בד נקי, ללחוץ על המקום שמדמם. אם יש חלילה הרעלה, לא לגרום להקיא, לא לנסות לשתות מים, חלב, תרופות סבתא שונות ששמעתי עליהם, לא לנסות. כי אנחנו לכל חומר... להפוכה. בדיוק, לכל חומר יש את מה שגורם לו עוד יותר להשפיע, ומה שגורם, וזה לא אותו דבר לכולם. אפילו אנחנו לא יודעים את זה, רק בבית חולים הם יודעים בדיוק מה לתת לכל חומר. אם מתפנים, צריך גם להביא או תמונה, או את החומר עצמו, כדי שהם ידעו איך לתת את ה... מה לגבי התחשמלות חלילה? התחשמלות. אנחנו ננסה לנתק קודם כל את, את המקור חשמל. אנחנו לא ניגע במי שמתחשמל, כי גם אנחנו נתחשמל. וואו. אנחנו חייבים, אם אנחנו יודעים איפה הסוויץ', איפה כן, המתג, לא המתג של החשמל, של הזה. כן, ברור, אלא הראשי. אלא השלג, הראשי, בדיוק. בארון חשמל אנחנו נוריד את כל החשמל בבית, רק אז, בזהירות, אנחנו נראה שבן אדם מפסיק להתחשמל, אנחנו נוריד אותו ממקור החשמל, ואז אנחנו נטפל בו לפי הבעיות שאנחנו רואות. בתקווה שהוא בהכרה ויש לו רק חבלות שאנחנו רואים בעין, נטפל בחבלות. אם הוא מחוסר הכרה, אנחנו נתחיל לעשות החייאה. יש מכאן עד לכאן עוד מלא מצבים באמצע, שבכל אחד מהם יש דרך פעולה. אבל הכי חשוב זה באמת להיות בפוקוס ולהרים טלפון ולקבל את ההכוונה הנכונה, איך באמת לפעול. יש עוד נקודה... כן? מותר להיות בהיסטריה. היסטריה זה משהו שמקובל, אני לא יכולה, בן אדם שנמצא בהיסטריה לא יכול להגיד לו, די, זה לא יעזר, אני חייב להירגע. זה לא מרגיע. בהיסטריה. הוא בהיסטריה ומותר, בשביל זה אנחנו נמצאים שם. בשביל זה אני נמצאת בצד השני של הקו. ולדעת בלהרגיע ומאידך גם לטפל במה שצריך לטפל. בדיוק. יש עוד נקודה שבאמת צריך לתת עליה ככה דגש, זה הנושא של שריפת חמץ. אוקיי. גם להישמר, להיזהר. נכון. אמנם הילדים יורדים עם האבא, את יודעת, כדי לשרוף את החמץ, אבל גם בזה... גם בזה. נורא חשוב. חשוב קודם כל להשאיר עד כמה שאפשר שהילדים יהיו רחוקים מהאש. אם הילדים מתקרבים, להרחיק אותם, כי באמת אנחנו בסכנה גם של חלילה קביעה, או יותר מזה ממש לעלות באש, וגם של חנק מהעשן. אז להרחיק. אם בן אדם מרגיש שהוא מתחיל להיחנק, להתרחק ולנשום אוויר צח. אם יש קביעה, צריך לראות מה הרמה של הקביעה. צריך, אם זה קביעה מקומית אדמומיות, לשטוף במים זורמים. פושרים זורמים. זה כל מה שצריך לעשות. את יודעת, לאחרונה, עוד משהו? רק לגבי אם זה קביעה יותר מופשטת, או עם שלפוחיות, שוב פעם, להתקשר אלינו, לא לפוצץ שלפוחיות, לא לנסות לשפשף או כל מיני חומרים שהן לבן, לא יודעת מה אומרים, לא. אבל עם מים פושרים כן אפשר בכל מצב. מים פושרים זורמים לא חזק מדי שזה לא יפוצץ את השלפוחיות. את יודעת, טוב, האמת, לאחרונה, בשנים האחרונות, ברוך השם, הרשויות... הרשויות המוניציפליות מקצות מקום מסודר כדי לשרוף את החמץ, אז ברוך השם שזה גם כן את זה פתרנו, אז נכון, מה שנותר זה לא להיכנס לסטרס, לא להיות בסטרס, סטרס זה דבר לא טוב. הכי חשוב זה לא להיות בסטרס, ניר, אבל הדברים האלו כן חשוב שאנחנו כן ניתן עליהם, אתה יודע, את הדגש, כי בכל זאת הילדים, אתה יודע, מתלהבים ועשינו את הבדיקת חמץ שלנו, ובכל זאת בבוקר הם כן מחכים לרדת עם אבא לשריפה, וצריך לשאת על זה, אתה יודע, כמובן את הדגש הנכון, ולהיזהר ולהישמר, ויש לך אולי ככה... משהו לסכם לנו ככה בנקודה אחת, איזה עצות אנחנו כן בכלליות יכולים לתת להורים בבית, איך אנחנו כן נשמרים ונזהרים בתהליך הזה בסופו של דבר של הניקיון של הבית? אני אשלב את ההורות שלי בחופשות שלי, ואני אגיד שקודם כל אשתף את הילדים בהכל. כלומר, לפני שאני פותחת את החום הניקוי, אני אגיד, עכשיו אנחנו הולכים לנקות את הבית. עכשיו תראו את הבקבוק הזה רק עם הנוגעת. כי יש פה חומר שיכול להיות רע, אבל אמא יודעת איך לגעת בזה בטוח. והבנות שלי מיד יגידו, אז בואי תסבירי לי ואני אעשה. זה בסדר, עוד כמה שנים את תוכלי לעשות. בינתיים, זה התפקיד שלי. אמא עושה, ואני אשמח שתהייתי ואני אמצא לך משהו לעשות. אבל ככה מראש, אם אנחנו מגדירים, גם בעצם אנחנו עושים את זה בשביל, אומרים לילדים, אבל אנחנו מגדירים לעצמנו באותו הרגע. מגדירים לעצמנו, אני עכשיו האוטוריטה, אני המחליטה, אתם תהיו איתי כדי שאני אשמור עליכם שלא יקרה שום דבר, וכל דבר לפני שאני עושה, לחשוב כמה צעדים קדימה. לחשוב על חלילה הסכנות, ועל איך אני יכולה למנוע אותה מראש. מקסים. מדהים. רונית גלזר, אני כל כך רוצה להודות לך. תודה. ותמשיכי לעשות את עבודתך ככה בצורה הכי אנושית ונכונה שיש. ואני רוצה להודות לך שהיית איתנו. תודה לך. ושיהיה שבת שלום ומבורך. שבת שלום. אורטל, עכשיו אני רק רוצה לומר לכם הצופים. אתם יודעים, אנחנו מתקרבים לפסח, אנחנו מדברים על ניקיונות, מדברים על כל מה שצריך, אבל יש אנשים במלחמה הזאת שחווינו,
עדיין חווים. יש אנשים שהם, אני אומר את הנתון, והוא נתון לא פשוט. כבר 775 יתומים נוספו מתחילת המלחמה, הווה אומר, יתומים זה אלמנות, זה משפחה שלמה מורחבת, שנמצאת במצב שקשה להתאושש ממנו. בשבועות האחרונים שוחחתי עם לא מעט הורים שקולים, ושוחחנו על הכאב, על הקושי הגדול בהתמודדות עם השכול הזה ועם האובדן הזה. ואני מוכרח לומר שאחד הדברים הקשים ביותר זה האלמנות והיתומים שמתמודדים, ובפרט כאשר אנחנו נמצאים לקראת חג הפסח, הם מתמודדים עם חיסרון גדול. מי שהיה רגיל לחגוג את ליל הסדר עם אבא שיושב בראש השולחן ועורך את ליל הסדר עם האגדה ושואל את השאלות, ובשנה הזאת יש להם גם את הכאב וגם את האבא שלא יהיה בכיסא, בשולחן ליל הסדר. ולכן הידברות לקחה על עצמה פרויקט שאני חושב שהוא אחד הפרויקטים הגדולים והמדהימים שראיתי. כל היתומים והאלמנות הללו השנה, בעזרת השם, הידברות תערוך להם ליל סדר במלון מיוחד, מלון יוקרתי, יחד עם המשפחות שלהם. יקחו אותם למלון יחד עם הרב זמיר כהן, שיערוך להם את ליל הסדר, שיוכלו לשאול אותו שאלות, יוכלו להרגיש חיוך על הפנים, יוכלו להרגיש תחושה טובה, נעימה, וקצת להקל את הכאב מעליהם. לכן אנחנו כאן, זה אחד הפרויקטים הגדולים, 775 יתומים ושאר האלמנות שהצטרפו לליל הסדר הזה. אנחנו כאן בארגון הידברות, בעזרת השם, נערוך להם במלון המדובר. ואני רוצה רק לומר לכם הצופים, בשעה שאנחנו כולנו נסב לשולחן ליל הסדר ונשב ונשיר מה נשתנה הלילה הזה, גם הם, יותר נכון, אתם תוכלו לגרום שהם גם יוכלו לשבת בליל הסדר, קצת שמחים, קצת מחייכים. אמנם האובדן הוא אובדן, החוסר הוא חוסר, אבל להקל את הכאב מעליהם, זה תפקידנו. אז כשאתם תשבו בליל הסדר, גם הם ישבו בליל הסדר, אבל אנחנו נדע שלפחות עשינו כל מה שאנחנו יכולים כדי להקל מעליהם את הכאב. אתם יכולים להיות שותפים בפרויקט המיוחד הזה, בטלפון אחד, ב-073-222-1212, 073-222-1212, אתם מתקשרים ואומרים שאתם רוצים להיות שותפים בפרויקט, לאמץ משפחה כזאת שבעזרת השם תשב בליל הסדר עם כל הקושי, עם כל הכאב, אבל אנחנו נגרום להם לחייך ולשמוח ולהרגיש בליל הסדר לפחות כמו כולנו. אנחנו, אני מזכיר שוב את מספר 073-222-1212, ובנוסף אתם גם תקבלו את המצות שנאפו על ידי הרב זמיר כהן, כן. מצות מהודרות, מצות שעליהם תוכלו לבצוע בליל הסדר עצמו, מצות שמורות, כשהכהן הגדול, מי אם לא הכהן הגדול שאפה את המצות הללו, היה שותף בעצמו. באפייתם, כן, בעצמו. אז אתם מחייגים עכשיו ל-073-222-1212. ניר, הפרויקט הזה באמת כל כך מיוחד ומרגש, בגלל שמדובר באמת, אתה יודע, בשנה שהיא שנה מיוחדת, זאת לא שנה רגילה, זה לא ליל הסדר רגיל. לחלוטין. אבל אנחנו כמובן עוד נרחיב על זה בהמשך. אין ספק. אבל עכשיו, ניר, אני רוצה לעבור כמובן לצפת ולהתחזק לכבוד שבת קודש, אז אני רוצה להגיד לה שלום לרבנית חגית שירה. ערב שבת שלום אורטל, ערב שבת שלום הרב קפטן, מה שלומכם? ועם ישראל, עכשיו כולנו מתכוננים לקראת שבת, שבעזרת השם תביא לנו קצת רוגע, אחרי כל אנחנו באמת עם כל הריצות והלחץ לקראת הפסח. ואני רוצה לספר סיפור מאוד מאוד יפה. אגב, כשמספרים סיפור של צדיקים, סיפורי צדיקים, צריך להבין שהאור, אנחנו מאירים את האור שלהם עלינו. מאירים את האור הגדול של מה שהיה, מאירים את זה עלינו, במיוחד בימי ניסן. סן המדהימים והמיוחדים. אז מספרים על יהודי אחד שהיה לו חוב מאוד מאוד גדול לפריץ, הייתה לו חנות שהוא הזכיר מהפריץ ולא היה לו איך לשלם את הכסף. והנה הגיע שבת הגדול והפריץ ככה ישב בדיוק בשבת הגדול עם רשימה, והוא אמר וואלה, היהודי הזה חייב לי כסף. הייתה לו חבורה של קוזקים כאלה גדולים ומפחידים, אמר להם לכו אליו הביתה ותהפכו לו את כל הבית. אני נותן לכם אישור, תשברו לו את הכל, כל מה שנמצא למטה, שיהיה למעלה, מה שלמעלה, שיהיה למטה, תהפכו לו, תשברו לו, בקיצור, תחריבו לו את כל הבית.
מסכן היהודי הזה, יושב בבית שלו בשבת, פתאום נכנסים אליו חבורה של קוזקים כאלה מפחידים, ופשוט שברו לו את כל הבית, שברו לו את המיטות, לכלכו לו את הקירות, קראו לו את כל הווילונות, שפכו את כל האוכל, בקיצור, החריבו לו את כל הבית, כל מה שנמצא למטה, כל מה שהיה למטה, עלה למעלה, כל מה שלמעלה ירד למטה, בקיצור, מהפכה כל כך גדולה. ואשתו הייתה שבורה מזה, וגם הוא נהיה שבור מזה, והילדים נורא פחדו. ואז הוא אמר לעצמו, מה אני אעשה עכשיו? ואז הוא אמר לעצמו, או, אני אלך לשמוע דרשה של שבת הגדול, כי תורת השם תמימה משיבת נפש, נפש, דיבורי תורה משיבים את הנפש, אני אלך לשמוע דברי תורה, והתורה תרגיע אותי ותרחיב לי את הלב. אז זה מה שהוא עושה. הוא הולך לדרשת שבת הגדול, ומי שמסר את הדרשה היה בעל האוהב ישראל מאפתא. והיהודי הזה מגיע ומתיישב ושומע את דבריו של בעל האוהב ישראל מאפתא, והצדיק פתאום כשהוא ראה שהוא נכנס, הוא ככה נכנסה בו התלהבות של קודש, והוא אמר, יהודים יקרים, אתם יודעים, יש לנו שתי ברכות שהן ברכות של גאולה. אנחנו מברכים גאל ישראל, ואנחנו מברכים גואל ישראל בהווה. הוא אמר להם, אתם יודעים בזכות מה אנחנו מברכים גואל ישראל בהווה, בזכות מה מטפטפות עלינו כל הזמן גאולות, גאולות וניסים, בזכות הגאל ישראל, שהקדוש ברוך הוא גאל את אבותינו והוציא אותם ממצרים. ואז הוא אמר, הבעל אוהב ישראל מאפתא, מי שכל הזמן יגיד גואל ישראל ויכוון בהווה שהקדוש ברוך הוא גואל אותו, הוא יזכה לישועות, פשוט תשאירו את זה, גואל ישראל, גואל ישראל. ואז הבעל אוהב ישראל מאפתא, הרים את העיניים שלו על היהודי הזה ואמר, וגם מי שנכנסו אליו הבית הקוזקים ושברו לו את כל הבית והפכו לו את כל הבית, אם הוא ישיר גואל ישראל, גואל ישראל, הוא יראה ניסים ונפלאות וישועות. והוא שמע את זה, וזה הכניס לו כזה כוח וכזה אור בלב, הוא פשוט יצא מהשיעור של הצדיק מאפתא והתחיל לשיר, הרבי אמר גואל ישראל, הרבי אמר גואל ישראל, והוא שר ורוקד ושמח, והוא מגיע הביתה ורואה את אשתו כולה בדיכאון והילדים עצובים, הוא נכנס הביתה ומהפכה של שמחה, נכון שהכל הפוך, אבל בואו נשיר ילדים שלי, הרבי אמר גואל ישראל, והוא לא הפסיק לשיר גואל ישראל, גואל ישראל. ותדעו לכם שבמילים שלנו, בדיבורים שלנו, אנחנו מושכות ישועות מהשמיים. מה קורה אצל הפריץ בינתיים? הקוזקים חוזרים והפריץ שואל אותם, נו, הפכתם לו את כל הבית? אמרו, הפכנו. אז הפריץ אומר להם, איזה יופי, אם הפכת לו את כל הבית, אני רוצה עכשיו שתיקחו איזה מצלמת וידאו, ולכו אליו הביתה וצלמו לי איך הוא בדיכאון. שונאי ישראל אוהבים לראות אותנו מדוכאים. זה האוכל שלהם. תדעו לכם, גם המלחמה הזו, כל מה שקורה, זה לא מלחמה פה בעולם הזה, זה מלחמה בשמיים. ממש, זה מלחמה שמתחוללת בשמיים. וכשאנחנו עצובות, חס ושלום, זה משפיע לא טוב. כי, וזה השמחה שלהם, זה השמחה של הסטרא אחרא. אנחנו עצובות, לכן צריך להאיר את הפנים ולפתוח את הלב. אז הוא אמר להם, לכו, צלמו לי איך הוא בדיכאון. הוא רצה לראות איך הוא בדיכאון. מגיעים הקוזקים האלה, מסתכלים בחלון, והם רואים אותו, מה? שר, גואל ישראל, גואל ישראל. הם חזרו לפריץ, אמרו לו, מה? משהו לא בסדר. נראה לנו, הוא במקום לבכות, הוא שר, הוא רוקד. אמר הפריץ, תביאו אותו אליי. הוא לא הצליח להפיל אותו, תביאו אותו אליי. מגיע היהודי לפריץ, ומשמיים הקדוש ברוך הוא, איך הוא עושה את החסד, והוא נושא חן וחסד בעיניו, והפריץ אומר לו, קח כסף, נתן לו כסף, סכום של כסף, אמר לו, לך ותעשה עסקים. ומי שכתב את הסיפור, מספר שבעצם בימים האלה, שבין שבת הגדול לפסח, הוא עשה עסקים והרוויח כזה סכום גדול של כסף, כל כך הרבה כסף, שהוא גם שיפץ את כל הבית, קנה את כל צורכי הפסח בהרחבה, שילם לפריץ את כל החוב, וגם הכין מעטפה שמנה עם כסף, הלך לבעל האוהב ישראל מאפתא, הביא לו את המעטפה ואמר לו, רבי, זה דמי גואל ישראל. איזה סיפור מהמם. אז אם אתם רוצות ישועות בעזרת השם, אל תפסיקו להגיד את המילים האלה. השם יתברך, גואל ישראל. ואם פתאום נכנסת עצבות וזה פחד או חרדה, תגידו, חגית שירה אמרה לשיר שהרבי אמר גואל ישראל, שהשם יתברך, גואל ישראל בהווה, בעזרת השם. תנקו בשמחה, תתכוננו לחג הזה בשמחה, ושתהיה לכולנו שבת שלום.
הרבנית חגית שירה, אני כל כך רוצה להודות לך על החיזוקים. תודה רבה, שיהיה שבת שלום. אז לנו חשוב לא להפסיק לומר גואל ישראל, צריך להגיד את זה, לכוון שכמו שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים, הוא גואל אותנו גם בהווה, ובעזרת השם יהיה בסדר. ויגאל אותנו תמיד. אמן, אמן, אמן. טוב, ניר, אתה דיברת הרבה על הנושא של... אני רק רוצה להזכיר, להזכיר לצופים שלנו, כן, אתם יכולים להמשיך ולהתקשר, להיות שותפים בפרויקט האדיר הזה. בית המלון ליתומי המלחמה, מספר הטלפון 073-222-1212, חייגו ותאמצו משפחה שתשב בליל הסדר עם חיוך על הפנים, עם כל החיסרון הגדול והאובדן הגדול, עדיין אנחנו לא נעזוב אותם לבד, נהיה איתם, נגרום להם לחייך ולהרגיש ליל סדר כהלכתו, עם הרב זמיר כהן בכבודו ובעצמו, ואתם מחייגים ל-073-222-1212, ותקבלו גם את המצות שנאפו על ידי הרב זמיר כהן. אז חייגו. איזה כיף, איזה זכות. כן, בהחלט. טוב, ניר, אז דיברת כמובן הרבה, אתה יודע, על הנושא של... כן, דיברת הרבה על הנושא של הפעילות, כמובן, ועל החסד הגדול הזה של, באמת, של המלון. ומי שנמצאת ככה לידי, זאת חגית, שלום, שלום. שלום, שלום. מה שלומך? ברוך השם. טוב, אז מי לא יכולה לספר לנו, אם לא את כמובן, על הפעילות הכל כך גדולה של מחלקת חסד הזאת של הידברות? אז קודם כל בואי תני לי קצת רקע, מה אתם עושים במחלקה הזאת? מה זה מחלקת חסד? מחלקת חסד זו מחלקה שבעצם פועלת כל השנה. כל השנה אנחנו מקבלים פניות מכל מיני גורמים אלו ואחרים, משפחות שנקלעו למצוקה, נקלעו לקשיים, הם לא מצליחים לשלם חשבונות חשמל, מקרים של מחלות קשות, ושהבעיה, הבתים מתפרקים, ואנחנו עוזרים להם במשך כל השנה, כשבאמת עיקר הפעילות שלנו ועיקר ככה, הדגש שאנחנו שמים זה לקראת החגים, זה בדרך כלל מחגי תשרי, ובפסח כמובן. אז הנה, אז יש לנו גם עכשיו את חג הפסח. ובפורים קצת. שבשנה שעברה חילקתם 10,000 סלי מזון למשפחות, אבל השנה יש ככה, את יודעת... עלייה. עלייה משמעותית בסלי מזון. כן, אני כל שנה חושבת שזה, אנחנו מגיעים לשיא, אבל השנה באמת הגענו לשיא. וזה למה? שתפי אותי. כי המצב, לצערנו הרב, לא מזהיר בעם ישראל, מאז המלחמה. נוספו עוד הרבה משפחות למעגל של העוני. יתומים, יתומות. יש יתומים, יתומות, שגם מפונים, מפונות. זה גם מגדיל את האנשים איבדו מקומות עבודה. אז את אומרת שהקושי הכלכלי, כן? הרבנית גלובס אמרה יתומים, יתומות ומפונים, ואני פגשתי לא מעט מפונים, ואתה רואה על הפנים שלהם, הם אמנם, היה להם עסק מסגשג, עסק שעבד. בית. כמובן, ופתאום, אחרי תקופה מסוימת, לחזור למקום שהוא כבר לא אותו מקום, לא כולם חוזרים לאותו מקום, ופתאום העסק מקרטע, והם נאלצים לסגור, ופגשתי כמה כאלה שנאלצו לסגור את העסק שהיה להם, הוא בעצם החזיק את הבית. זאת מציאות שהם נאלצים להתמודד איתה. אז מה שקורה בעצם עכשיו זה באמת שכמות הפניות עלתה, ואנחנו כבר לא מדברים על 10,000 סלי מזון, אנחנו מדברים על הרבה יותר. הרבה יותר. ובאמת הידברות כאן נכנסת לתמונה, ומחלקת חסד היא זאת שבעצם מביאה סלי מזון, משפחות. כן. אז את יודעת, גם הסיטואציה הזאת של להיפגש עם משפחות שבעצם צריכות לקבל ממך את הסל, איך התחושה שלהם, או מה התחושה גם שלך, כשאת מעניקה בעצם סל מזון? קודם כל, אני לא מרגישה שזאת אני, זו האמת, כי תמיד אני אומרת, כמובן שבראש ובראשונה זה בורא עולם, אבל אני תמיד מדברת שבלי התורמים שלנו, בוודאי. אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר, כי זה הם, אנחנו רק שליחים שלהם, אני כלום פה. נכון, אבל בסופו של דבר, את יודעת, גם התורמים וגם הצופים שלנו בבית, וכל מי שבאמת נרתם על מנת של המשפחות האלה יהיו את מה שנקרא את החג כמו שצריך, אבל בסופו של דבר יש פה אנשים שפרונטלית, כן יש להם את המפגש הזה של אחד מול אחד, לראות ילדים ש... את יודעת, שאין להם אפילו מה לאכול. כן, אמהות שצריכות להתמודד עם סיטואציה של לקבל, לא תמיד זה נעים. נכון. מה התגובות שאתם שומעים מהם? יש, קודם כל יש הרבה אנשים שבאמת מאוד לא נעים להם, הם מפרטים ואומרים בהתחלה, בתחילת הפנייה שלהם,
שהם לא האמינו ולא חלמו שהם יגיעו לכזה מצב. זה אנשים שהם היו נורמטיביים ופתאום ככה... כמו מה שאתה אמרת. כן. אני אתמול דיברתי במקרה עם משפחה מפונה, דווקא מאחד הקיבוצים. והם בדיוק הלכו הביתה לראות מה קורה אצלם בבית. הם הרבה זמן לא היו בבית. חודשים. חודשים, והבית שלהם היה הרוס ושבור, והחפצים האישיים שלהם רוצים להחליף בגדי חורף לבגדי קיץ, ובעלי חיים נכנסו לבפנים. וואו. ואני כזה אומרת לעצמי, אנחנו לא מספיק כאילו חושבים על החוויה, חוויה הזאת, אנשים שנשארו בחיים, אבל הם לא בבית כל כך הרבה זמן, חצי שנה הם לא בבית, זה לא פשוט, ממש... לא רק זה, אני גם חושבת, סליחה, אני גם חושבת ש... את יודעת, אנחנו בסופו של דבר חיים בשגרה כזאת, את יודעת, רגילה. מאוד, אנחנו כן. חצי מדינה, אמנם אולי כן, מושבטת, וחצי ממש. מדינה חיים את היום-יום שלהם, הולכים לעבודה, את יודעת, ממש. כל הלימודים. ויש פה באמת משפחות שלמות שחיות בתחושה לא נעימה. אמנם קיבלו את החיים שלהם במתנה, כן. אבל אין להם באמת שום דבר, לא בית ולא כסף, וזה להתמודד באמת עם סיטואציה לא נעימה. כן. אגב, ויש גם... מה? יש המשפחות הללו שאת מדברת עליהן, זה באמת מדהים, כי אני ראיתי גם, ראיתי גם את הפעילות חסד של המחלקה, ולראות את ה... את שאלת קודם לכן על המפגש הזה, ולראות את המפגש הראשוני, כאשר מגיע שליח מטעם הידברות, מטעם מחלקת החסד, לוקח ארגז ומעטפה, ודופק בדלת, ואומר חג שמח, ואתה רואה את המבט של הצד השני מסתכל וואו. עליך, וואו, וואו. והם מסתכלים עליך כמו על מלאך, שבדיוק הציל אותם, ממש בשנייה ככה. שהם צריכים. ממש כך. כי הם לא ידעו איך לעשות את החג, וזה באמת, זה דבר מצוי. אמרת נכון, אנחנו חצי מדינה וחצי מדינה. אנחנו, יש כאלה שעובדים ומרגישים את שגרת היום-יום ויכולים ללכת לקנות, ויש את... נכון, אבל דווקא כאן אנחנו כן בהחלט צריכים להביא את זה למודעות, כי אנחנו צריכים בסופו של דבר גם להסתכל על האחר. לאו דווקא להסתכל כל הזמן על השגרה שלי, או מה קשה לי, או איפה אני נמצאת. אלא אם אנחנו נסתכל על האחר, אנחנו נבין שבאמת יש פה אנשים שנמצאים במצוקה. ומעבר למצוקה, יש פה גם יתומים ויתומות. אתה יודע ואלמנות, שאת הכאב שלהם באמת אף אחד לא יכול לקחת. אין ספק. אבל אנחנו כאן באמת בארגון הידברות יכולים להקל עליהם, ומכאן אני באמת באה... לפרויקט המדהים הזה, כן. שתפי אותנו באמת על הפרויקט המדהים הזה של פסח, כן. של אל הסדר עם הרב זמיר. זה פרויקט של באמת נדיר בעיניי. ככל שאני חושבת על זה עובר הזמן יותר, אז אני אומרת, וואו, כי אלה משפחות שלצערנו הרב, האבא נרצח או במלחמה או ביום הקשה הזה, יום שמחת תורה, ו... בעצם מאפשר ליתומים ולאלמנות וליתומות לחגוג את חג הפסח, ככה, קודם כל, בלי דאגות מיותרות, בלי לחשוב, איפה אני עושה עכשיו את הסדר? איפה אני עושה את הסדר? מי יזמין אותי? מי לא יזמין אותי? כן יהיה לי נעים, לא יהיה לי נעים. אני צריכה להביא משהו, לא צריכה להביא משהו. אז תחשבו, כאילו, אני חושבת עליי, כמה אני צריכה לדאוג, כמה אנחנו צריכים לדאוג על הסדר? פה, קודם כל, דאגה אחת, הורדנו ממנה. ירדנו ממנה. ובית, זה בכבוד, זאת אומרת, היא לא צריכה להרגיש חייבת לאף אחד. לא צריכה להרגיש חוסר נעימות, כן להביא את כל הילדים, לא להביא את כל הילדים. אז בעצם כאן ארגון הידברות לקח מלון, כן. ומעביר לכל היתומים ויתומות ואלמנות, כן. את ליל הסדר, ביחד עם הרב זמיר כהן, כן, שהוא בעצמו יעביר את הסדר, וגם תחשוב על זה שילדים באמת, רגילים לשבת סביב שולחן השבת, שולחן החג, שולחן שבת גם. ולשאול שאלות, ואבא שואל, הם עונים. ולשאול שאלות, ובסיטואציה באמת של עכשיו אין להם. אז כאן באמת הרב זמיר כהן נמצא, והילדים יכולים לפנות לרב בכבודו ובעצמו, ולרב יש את כל הסבלנות שבעולם, ויעניק להם את הכל. עכשיו חשוב אותה להסביר, זה לא רק הרב זמיר, עוד רבני הידברות שיהיו שם במקום. ותחשבו איזה פרויקט זה, לקחת מלון, הכל המלון, כל החדרים, הכל לטובת יתומים ואלמנות, שמה בעצם הם עשו? האבא שלהם נלחם בקרב כדי שאנחנו נוכל לשבת ולחגוג, פשוטו כמשמעו. האבא שלהם היה מוכן למסור את החיים שלו, כדי שאנחנו נשב ובליל הסדר נשיר מה נשתנה ו...
אבל הם, המן השתנה שלהם, זה שבליל, בשנה שעברה, האבא חגג איתם, ועשה להם את ליל הסדר, והשנה, האבא לא נמצא, לכן אני, אולי... תקשיב, אני חייבת לומר לך באמת רק לדבר על הפרויקט הזה, עושה לי באמת צמרמורת, משהו באמת כל כך מיוחד. ואת יודע, אולי זה הזמן שלנו, כמובן, עוד לפני שאנחנו נפנה לצופים שלנו, לכל מי שרוצה באמת לקחת חלק באמת בדבר הכל כך קדוש הזה, יש לי שאלה, יש עדיין יתומים ויתומות ואלמנות שיכולים עדיין להצטרף לסדר? כן, עדיין. יש אפשר, עדיין, כן. איך עושים את זה? כאילו, הם פונים ומחיילים. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אז ניר, אז באמת, מי שרוצה כמובן עדיין לקחת חלק באמת בליל הסדר הקדוש הזה והמיוחד הזה, יכול באמת להרים טלפון למספר הטלפון. 073-222-1212, זה המספר. אתם מחייגים ולוקחים משפחה, לאמץ אותה, שבעזרת השם תוכל לשבת בליל הסדר בשמחה, ממש בשמחה. יחד עם הרב זמיר כהן ועוד רבני דברות. ובלי דאגות, בלי דאגות, בלי לחשוב איפה אני אעשה את החג, עם מי, מי יזמין אותי, או אולי אין לי את האפשרות הכלכלית. אז בשביל זה כאן ארגון הדברות החליט באמת להרים את הכפפה ולעשות ליל הסדר באמת מיוחד, עם הרמה הכי טובה שאפשר. 073-222-1212. כן, הרבנית? חשוב לי להגיד שאנחנו, הארגון באמת משקיע גם במהלך השבת עצמה, זאת אומרת, זה שבת שאמורה להיות מותאמת לציבור הזה, ליתומים, ליתומות, לילדים, יג'ימבורי, יהיה להם פעילויות, יהיו צוותים מיוחדים עבורם. אשריכם. מדהים. הרבנית חגית, אני כל כך רוצה להודות לך, ותמשיכו לעשות דברים נפלאים, אמן. ורק חסדים בעזרת השם. תודה, תודה רבה. תודה. טוב, בהחלט אנחנו עכשיו רוצים לעבור לפינה המיוחדת שלנו עם עקיבא בן דוד, מזמור שיר. יום זה מכובד, את יודעת, מכירה את המזמור הזה? יום זה מכובד מכל ימים, כי בו שב עצור עולמים. שרים, רוצים להבין, עקיבא בן דוד, ערב שבת שלום. שלום ניר ואורטל, קפטן, שלום לכל צופי הידברות. הפיוט הבא גם הוא מוכר משולחן השבת, הפיוט יום זה מכובד מכל ימים. את הפיוט יום זה מכובד כתב יהודי בשם ישראל, אך לנו אין מסורת מי הוא היה. סדר הפיוט באקרוסטיכון מגלה לנו את שמו של הפייטן, ישראל. ואומנם, הבית האחרון בפיוט המתחיל במילים השמיים מספרים, אינו קשור לשמו, ואין בו דבר קשור לשבת. בפירוש שבברכת המזון ופירושיהם נכתב, שהבית האחרון הוא תוספת מאוחרת מפייטן אחר, היות שרבי ישראל נשרף על קידוש השם ביום השבת, והבית מדבר על צידוק הדין. יום זה מכובד מכל ימים, כי בו שבת צור עולמים. יום זה מכובד מכל ימים, כי בו שבת צור עולמים. בפיוט כתוב כך: על כן כל איש בעינו יקדש, על שתי לחם יבצעו תמימים. ובפיוט מנוחה ושמחה כתוב: במשנה לחם וקידוש רבה ברוב מתמים ורוח נדיבה. שואל רבי מנחם מנדל מויז'ניצה, מדוע הפייטנים הפכו את הסדר? כשבפיוט מנוחה ושמחה קודם מופיע משנה לחם ואז קידוש רבה, ואילו בפיוט שלנו מופיע קודם יין ואז בציית הלחם. והתשובה מדהימה. על פי הלכה בשולחן ערוך אורח חיים סימן רשעין בית סעיף ת' שנפסק להלכה, שבליל שבת אדם שאין לו יין יקדש על הפת ולא על משקה אחר. ואילו ביום שבת, אם אין לו יין, עדיף לקדש על שאר משקים מלקדש על הפת. לפי זה מובנים להפליא דברי הפייטנים. בפיוט מנוחה ושמחה שמושר בליל שבת, הקדים הפייטן במשנה לחם לפני קידוש רבה, כי בליל שבת אם אין לו יין מותר לקדש רק על הפת. ואילו בפיוט יום זה מכובד המושר ביום השבת, כתב הפייטן להקדים את הקידוש לבציעת הפת. לכן אמר הפייטן, על כן כל איש בעינו יקדש, שאפשר לקדש על יין אותה מדינה, ורק אז על שתי לחם יבצעו תמימים. מדהים. שבת שלום לכולכם. ראשון הוא למקרא קודש, יום שבתון, יום שבת קודש, על כן כל איש על ינו יקדש, על שתי לחם ימצאו תמימים. יום זה מכובד מכל ימים, כי בו
שבת צאו עולם יבכי בו שבת צאו עולם יום זה מכובד מכל ימים כי בו שבת צאו עולם יופי עקיבא בן דוד תודה רבה לך כיף לשמוע את הפירוש המיוחד הזה על הפיוט הנפלא הזה. זה יפה שאנחנו לומדים כל שבוע מחדש. ועכשיו כשאנחנו נשיר את זה בשולחן השבת, אז יש לי איזשהו רעיון נוסף, אני חייב לגלות אותו לעקיבא בהזדמנות, שאני אפגוש אותו, יש לי איזה חידוש מדהים על זה, אבל... טוב, אבל חידושים, חידושים, ניר, אבל תראה מפה. שלום הרב! שלום הרב, הרב אברהם יצחק, מה שלום הרב, הכל בסדר? שם, מצוין. איזה יופי, תענוג. טוב, הרב. מכים את השבת, אי אפשר שלא להרגיש טוב. כן, יש לי המון שאלות לשאול את הרב. הרבה מאוד דברים שקשורים גם לשבת, גם לכל מיני דברים אחרים, אבל אני רוצה עכשיו להזמין לרגע, לא לרגע, להזמין לביצוע של שיר את הזמר יהודה וקנין והקלידן רוני גינדי לקבל את הרב בשמחה עם שיר, ואז אנחנו נעבור לשאלות. בבקשה, יהודה וקנין ורוני גינדי. למולדת שובי רוני, צהלי בת יפהפיה. למולדת שובי רוני, צהלי בת יפהפיה. בתוככת אין משכני, בנויה לרמוריה. לה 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 לה. למולדת שובי רוני, צהלי בת יפהפיה. בתוככת אין משכני, בנויה לרמוריה. לה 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 לה. יפהפיה בתוככת אין משכני בנויה לרמוריה. לה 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 לה. חביבה עדי
דברי פירחי קציץ כשושנה ודגי יפה סיפרי רעיה חביבה עדינה גילי שמחי שיר דברי פירחי קציץ כשושנה ודגי יפה סיפרי הגאולה נכונה ושלח ציון ואליה למולדת שובי רוני צהלי בת יפהפיה למולדת שובי רוני צהלי בת יפהפיה בתוכך אתן משכני Banu ya la la moria la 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 תודה רבה, תודה לזמר יהודה ועקנין ולמולדת שובי רוני גינדי רוני גינדי. יפה, זה הקלידן שלנו. שלום הרב. שלום וברכני. מה שלום הרב? מצוין. טוב, אז הרב, אנחנו רוצים לדבר קצת, כשאנחנו עם הרב, אז אנחנו אוהבים לשאול שאלות שקשורות להלכה מתוך פרשת השבוע, והייתי רוצה להתחיל דווקא עם ברית המילה. ברית המילה זה דבר שמאוד מאוד נפוץ בתוך הפרשה, מסופר לנו על ברית המילה, והייתי רוצה לשאול, קודם כל, סתם מעניין אותי תמיד, למה עם ישראל נצטווה לערוך ברית מילה? הרי אנחנו בריאה של הקדוש ברוך הוא, מה זה? לא אמורים להיוולד כך? לא, כן, בדיוק. מה, יש משהו שהוא... הבריאה של הקדוש ברוך הוא הרי היא מושלמת. מה, שמה צריך לעשות ברית מילה? שאלה יפה יפייה, ניר. זו שאלה ש... תודה, אני רגיל לשאול שאלות יפות. כן, אני יודע. כן, ברוך השם. צריך להרים לך מדי פעם, זה חשוב. כן, כן, כן. אני מרים לעצמי, אבל זה בסדר. צריך שיעשו לו ככה. וזה בסדר, יש מלא אנשים כאלה. כולנו צריכים, כולנו צריכים ככה במקום מסוים שידעו להעריך את מה שאנחנו נותנים. את השאלה הזאת נשאל רבי עקיבא, על ידי אדם שנקרא טורנוסרופוס. טורנוסרופוס היה אדם רשע, ויש אומרים שאפילו הוא זה שסרק בסופו של דבר את בשרו של רבי עקיבא במסרקות של ברזל, לפני שהוא נפטר. אבל במהלך החייו של רבי עקיבא, טורנוסרופוס שאל כל מיני שאלות את רבי עקיבא, ואחת מהן זה הייתה השאלה הזאת. השאלה שהוא שאל, הוא בא בקינטור כמובן לרבי עקיבא ואמר, מה אתם מתערבים בבריאה של הקדוש ברוך הוא? בורא עולם יצר יצירה, אתם באים להיות חכמים יותר מהקדוש ברוך הוא? נכון. בורא עולם יצר יצירה עם עורלה, ואתם אומרים לו, אנחנו באים להוריד. אם בורא עולם הרי רוצה את הילד מעול, הם יצר אותו מעול. נכון. אז מה העניין באמת? אומר רבי עקיבא, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מעשיו של מי נעים יותר, של הקדוש ברוך הוא או של בשר ודם? שאלה ישר שאתה אומר. שאלה רטורית. שאלה של מעשיו של בשר ודם. מה? מעשיו של מי נעים? נו. של הקדוש ברוך הוא. של הקדוש ברוך הוא. אה, אוקיי, חשבתי, הרב אמר בשר ודם. זה היה ספונטני. הייתי צריך למתוח אותך קצת, אבל רבי עקיבא באמת אמר מעשיו של בשר ודם. וואו. למה? אמר לו טורנוסרופוס, באמת. אתה? אתם הדתיים אומרים מעשיו של בשר ודם? מה, אתה עף על עצמך יותר מהקדוש ברוך הוא, נו, באמת, נו. אמר לו, צריך לדפוק על השכם, ואל תעוף על עצמך. אבל יש גבול מסוים. אמר לו רבי עקיבא, אני שואל אותך שאלה, אני עכשיו רוצה לאכול. מה אתה מביא לי, חיטים לאכול? אמר לו, לא, אני אביא לך קורסון, טוב. אמר לו, את הקורסון מי עשה? בשר ודם. את החיטים מי עשה? הקדוש ברוך הוא, אני שואל אותך מעשיו של מי נעים יותר, של בשר ודם או של הקדוש ברוך הוא? יפה. וואו. מה התכוון להגיד לו רבי עקיבא בזה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיטים כדי שאנחנו נעשה מהם לחם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו בריאה כדי שאנחנו נשפר אותה, כי זה רצון השם מאיתנו. אותו דבר גם מבחינה רוחנית. הקדוש ברוך הוא נתן את הילד עם עורלה, בשביל מה? כדי שאנחנו נהיה אלה שנכשיר את הילד, שאנחנו נהיה אלה שנשפר את הבריאה של הקדוש ברוך הוא, וזאת עבודת האדם בחייו. עיר פרא, אדם ייוולד, כך אומר הפסוק. האדם נולד עיר פרא, חיה קטנה עם הרבה יצרים חייתיים, טבעים בהמיים שיש בו, והעבודה שלו זה להוציא את האדם שבו. לעבוד על עצמו, לרסן את עצמו, לעדן את עצמו, לתקן את עצמו, ובכך בעצם הוא משלים את היצירה של הקדוש ברוך הוא, בכך שהוא מתקן אותה. זה מה שהרב אומר כאן, זה ממש בסיס לשלום בית. כי זוג שמגיע משני עולמות שונים, וזה מגיע ככה, וזה מגיע ככה, וזה רוצה כך, וזאת רוצה כך, ולדעת לשלב
בין שני הצדדים, בלי להגיע לחיכוכים ומריבות, בלי... האמת שזה בסדר, אפשר גם לא להסכים, אבל צריך לדעת גם איך עושים את זה. יש פעמים ש... צריך בסופו של דבר לחיות בהרמוניה בבית. אי אפשר כל היום, אתה יודע, רק להתווכח או לריב. בשביל זה צריך לעשות את זה בצורה הכי טובה שיש. נכון, וגם אי אפשר כל היום בבית להשמיע, חבל שהתחתנו, חבל שעשינו, חבל וחבל וחבל וחבל. כי באמת, שני העולמות האלה צריכים לדעת לגשר על הפערים האלה. זה גם נותן, גם מי שבדרך כלל מקטר ואומר חבל וחבל, אתה יודע, זה גם נותן לצד השני תחושה לא נעימה. נכון. כאילו מה, אז למה התחתנת איתי? נכון. זה לא נעים. נכון. אבל, אם יש מציאות כזאת, אני חושב שהדבר הנכון ביותר הוא פשוט לשבת ולדבר. נכון. לפתוח, ברוגע. בתוכנית המקורית, בעל ואישה לא אמורים להסתדר. לא? לא. כי גבר בא עם העולם שלו, אישה מהעולם שלה, טבעי מאוד שיהיה ביניהם מריבות, ולכן מריבות זה בריא. בלי שום קשר לקצוות השונות, גבר זה גבר, ואישה זאת אישה. הם גם שונים, בלי שום קשר. תמיד הגיוני שיהיה ביניהם ויכוחים, הגיוני שיהיה ביניהם מריבות, וזה בסדר לריב, זה בסדר. רק צריך לדעת לנהל את זה נכון. צריך לדעת איך לריב. תמיד אומרים, אל תריבו ליד הילדים. אני תמיד אומר, תריבו ליד הילדים, רק תעשו את זה נכון. הפוך, תלמד את הילד איך לריב נכון, תלמד את הילד איך להתווכח נכון. והכי חשוב זה גם לא להרים את הטונים ואת הכל, כי זה למשל מרתיע את הילדים. כשאימא מרימה את הכל על אבא, אז פתאום הם מסתכלים, רגע, מה קורה פה, משהו פה הולך לקרות, אז זה קצת מלחיץ אותם. אז גם אם, כמו שהרב אומר, לריב ליד הילדים בדרך הנכונה, על מנת שהם ילמדו, זה כבר, אתה יודע, דברי חוכמה. זה תלוי בזוג, הרב, אני חושב שזה תלוי בזוג, כי אם זה מתחיל ליד הילדים בצורה, וזה פתאום שם יש שם איזה אחד הצדדים, יש לו בגנים שהוא קצת יותר... קולני. קולני, חמים מזג, חם מזג הוא יכול שם להפוך... במקרה הזה עדיף שהריב לא יהיה בבית לפני הילדים. אל תנסו לחנך אותם. היה איזה זוג שרב בבית, הבא להתעצבן, תפת השולחן, זרק מהחלון. האישה אמרה ככה, אין בעיה, תפסת הכיסאות, זרקה מהחלון. הילד בא תפת הצלחות, זרק מהחלון. אמרו לו, אתה מה מתערב? אמר שאתם יכולים למטה. יש חוקי מלחמה, צריך לדעת. כמו שלמלחמה יש חוקים, גם לוויכוח יש חוקים. וכמו שציינתם, יש כמה נקודות שחשוב. זה לא להרים את הטון קודם כל. זה חוק מלחמה, להשתמש בשפה נקייה. נקייה. דבר מאוד חשוב. אם אתם עושים את הוויכוח במסגרת נכונה, הכל בסדר, ילד ילמד ויראה איך מנהלים את הרגשות במהלך ויכוח. אבל כאשר לא שומרים על חוקי מלחמה, וכל אחד אומר מה שרוצה, אז לא בפני ילדים. פה מתחילה הבעיה. יש כאלה שהוויכוח הופכת להיות אצלהם הגן הזואולוגי, הוא מחזיר אותה לאימא שלה, ולאימא של אימא שלה, וזה הולך בצורה... מיותר, מיותר. יש כאלה שמחזירים אחורה, שכבר אפילו הם לא יודעים כבר מי זה, רק תגיד לי מי, אני אלך אליו, רק תגיד לי מי זה. לא, לא, לא צריך ככה, לא צריך, זה לא רצון השם. טוב, ערב, דיברנו על ברית, לא יודע איך הגענו להורים, טוב, זה קשור. איכשהו זה קשור. אנחנו, אני רוצה עוד שאלה אחת, ערב, לאחרונה נתקלתי, הוזמנו לברית, זאת אומרת, לא הוזמנו, קיבלנו הודעה על ברית, ואז פתאום אנחנו בדרך לברית, פתאום שולחים הודעה בבוקר, סליחה, לא בדרך, היינו, יצאנו לעבודה, ואז בבוקר אנחנו מקבלים הודעה, רבותיי, הברית נדחתה, כי יש לילד צהבת. צהבת. ואז למחרת קיבלנו שוב הודעה, עברה הצהבת, אפשר לבוא. עד מתי דוחים את הברית? אם כבר דחינו, זה אפשר לדחות עוד כמה ימים. האם אני יכולה לעשות את זה בתאריך שמתאים לי? האמת, שאלה כן, שאלה נפוצה שחשוב לדבר עליה. קודם כל צריך להתייחס למה שאמרת, שקיבלת הזמנה לברית בטלפון, היום שולחים הודעות כבר, אז אני בדרך כלל נוהג לשלוח את הצ'ק בהודעה בתמונה. כן, גם לזה יש היום פתרונות. כן? מה? בוודאי, יש פתרון לכל דבר. גם בן אדם שלא הולך, יש היום ביט. בסדר, לא. יש פתרונות להעביר הכל. אני מצלם להם את הצ'ק בוואטסאפ ושולח. זה העניין, זה עוד לא הגענו לזה. זאת הנקודה, שולחים את הצ'ק. אם חשוב לך להזמין, תזמין כמו שצריך. אתה שולח הודעה, תקבל הודעה גם. כן. אז רק בעניין הזה? כן, הרעיון הזה מאוד חשוב, כי יש באמת אנשים שזה מצוי מאוד אצל אנשים שפחות שומרים, ואצליהם הם שומרים על הברית, אבל לא מבינים את הניואנסים של הברית. צריך לדעת שבתורה יש דגש למול ביום השמיני את הילד, ועד כדי כך שהברית אפילו דוחה את השבת. לא מעכבים. זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש הלכות מסוימות. אם זה יוצא בזמן. אם יוצא בזמן, בוודאי. יום השמיני, אוקיי. ברית ביום השמיני דוחה אפילו את השבת. אוקיי. ואנחנו יודעים שיש כמה הלכות שנדחו. רבנן דחו אותם בעקבות השבת, כמו שופר בראש השנה. אם יש ראש שנה שחל בשבת, לא תוקעים בשופר. למה? מחשש שיעבירו את השופר 400 ברשות הרבים ויהיה חילול שבת. ארבעת המינים, אנחנו לא מנענעים בשבת חול המועד סוכות. למה? שלא יעבירו את זה ברשות הרבים. מילה? כן מלאים בשבת. למה אתה לא חושש שהמועל יעביר את הברית, את הכלים של הברית ב-400? ב-400, נכון. אותו דבר? לא. אתה רואה את החשיבות של הברית, כמה היא חשובה, המצווה הזאת?
המצווה הזאת תדחה אפילו את השבת ולא יזיז אותה במקומה. רק מה שכן, יש מקרי, כמו שציינת, שיש פיקוח נפש, כמו שיש לילד צהבת. כן. כשיש לילד צהבת, חייבים לדחות את הברית, כמובן, תלוי בצהבת. ואם כבר דחו, אז לכמה זמן? אם דחו את הצהבת, עד זמן שהילד מבריא, וברגע שהילד מחלים, מיד צריך למול אותו, לא דוחים יותר מזה. אוקיי. טוב, הרב, אנחנו ממש לקראת סיום, זה סיפרון קצרצר כזה, משהו? סיפרון קצרצר, בוודאי, אנחנו ככה רוצים ככה לתרומם בנקודה שפתחנו. היה אחד שבא ללשכת התעסוקה, חיפש עבודה. כן. אין לה עבודה, אמרו לו, תקשיב, יש בגן חיות בדיוק אריה מת, בוא נלביש לך תחפושת יפה, תעשה קצת קולות, נסדר אותך. טוב, הוא אמר, אין מה לעשות, בשביל פרנסה עושים הכל. נכנס לכלוב, תחפושת אריה קומפלט, שעה קצת, עשה הצגות, נכנס לכלוב, שמו לו אוכל, אכל בפנים, הכל טוב ויפה. כמה ימים הכניסו לו לוויה לתוך הכלוב. וואו. הוא אמר, זה כבר מסובך, למה דאווינים אתה יכול לעשות את בני אדם, לא על בני אותו מין. זאת הזה אותי ישר, תפרק אותי כאן. היא מתקרבת אליו, הוא נבעל, הולך אחורה, היא מתקרבת אליו הלוויה, ממש הייתה קרובה אליו, הוא עוצם את העיניים, ואז הוא שומע אותה לוחשת, גם אתה מלשכת התעסוקה. נהיה מצב בעייתי. הם ככה מדברים ביניהם, בינתיים שומעים האנשים שההריות מדברים אחד עם השני, באו להנהלה, אמרו, אתם מרמים אותנו, זה לא חיות בכלל, זה בני אדם מדברים. אמר להם, המנהל, תגידו, תעשו טובה. כל היום הם שואגים פה ועושים הצגות של אריה. בשביל מילה שתיים שאמרו, הפכתם אותם לבני אדם. מה הרעיון הוא? הרעיון הוא שכמו שאנחנו מבינים שבהמה, אם מספיק שתגיד מילה אחת כדי להבין שהיא לא בהמה, זה מראה שהיא בן אדם, ככה כל בן אדם, עיר פרא, אדם יוולד, אמרנו, לכל בן אדם יש דחפים בהמיים. פעם אחת שאתה מתגבר על התאוות שלך, על המידות הלא טובות שלך, פעם אחת מספיק שאמרת מילה של בן אדם, זה כבר מעיד שהתרחקת מהחיה שבך, מהבעל חיים, מהעיר פרא, וכבר עולת את האדם שבתוכך. מדהים. הרב אברהם יצחק, אני רוצה להודות לרב, ולומר לכם הצופים, גם הרב אברהם יצחק, בעזרת השם, יהיה יחד עם 775 היתומים והאלמנות בליל הסדר, הלילה הקדוש הזה שבו אנחנו רוצים להעלות חיוך על פניהם של היתומים והאלמנות הללו, ואתם יכולים להיות שותפים בדבר הזה. בטלפון אחד, אתם מרימים טלפון ל-073-222-1212, ולוקחים על עצמכם משפחה שבעזרת השם תוכל לחגוג את ליל הסדר בצורה הטובה ביותר. בואו נזכור, האבא שלהם היה מוכן להקריב את החיים שלו עבורנו, ואנחנו מוכנים לעשות הכל כדי שלהם יהיה טוב, כי אנחנו בזכותם יושבים כאן, נשב בליל הסדר ונחגוג, אבל הם, עליהם אנחנו צריכים לחשוב, וזה הזמן. אחרי המחשבה, מחייגים עכשיו ל-073-222-1212, ואתם תקבלו גם ערכת מצות שנאפתה על ידי הרב זמיר כהן. את זה אתם מקבלים אליכם בעזרת השם הביתה כאות הוקרה, על מה שאתם עושים, ובעזרת השם, כשתשבו בשולחן ליל הסדר, תוכלו לסמוח שעוד משפחה, ולא משפחה רגילה, משפחה שהאבא מסר את נפשו למעננו, גם כן שמחה בליל הסדר. ניר, אני חושבת שזאת השמחה הכי גדולה של האדם, כשהוא יודע שהוא שמח בחלקו, אבל הוא גם שמח בזה שהוא עזר לאחר להיות בשמחה. אין ספק. 073-222-1212. טוב, ניר, עכשיו אנחנו עוברים, אתה יודע, לקבל מתכון לכבוד שבת. האמת, מעניין מה הוא הולך להכין היום. מוישי פישר, אנחנו נעבור אליו כדי לקבל את המתכון של דג סלמון בעשבי טיבול. אופה, אבל זה בתנור, כן? זה לא מבושל. לא, לא משנה. אנחנו איתך. ערב שבת שלום, ניר ואורטל. כאן מדבר שף מוישי פישר, ואני היום פה לתת לכם מתכון שהוא יחסית קצר, אבל נורא מעניין ומשדרג את שולחן השבת. אז מדובר בסלמון עם עשבי טיבול, שהוא מתכון שהוא די מוכר, שיש בו בעצם כמה דרכים בו אתם יכולים לעשות אותו. אני יכול לעשות את המתכון יחסית הקלאסי, אבל אני חושב שיש פה כמה טוויסטים מעניינים שיכולים לשדרג בהחלט את שולחן השבת. אז ניקח כמה נתחי סלמון, כל אחד ייקח בעצם את הכמות שהוא חושב שזה בעצם, הוא צריך, 1-10, 8, זה לא באמת משנה, זה משנה בעצם הרעיון. אנחנו שמים את הנתחי סלמון על תבנית, זה יכול להיות תבנית חד פעמית, זה יכול להיות תבנית יותר משודרגת. רק רגע, אנחנו שמים את זה אחד אחרי השני, בצורה מסודרת. ולוקחים עשבי טיבול, שזה יכול להיות כוסברה, פטרוזיליה, שמיר, בצל ירוק, כל אחד בעצם משהו יותר מתחבר. אני שם אישית פטרוזיליה וכוסברה, אני חושב שזה הכי מתלבש על דג.
בתערובת אני שם כמובן פלפל שחור קצת. לפי עין כל אחד כמה שהוא אוהב, מלח ומלח גס. זה לא באמת משנה, אבל שוב, כל אחד לפי הטעם שלו. זה דבש. זה פה מה שגם מאוד מאוד משדרג. חרדל. לא בכמויות מדי גדולות, כדי שזה רק ייתן את השדרוג ולא ישתלט על הטעם. מיץ, לימון, טבעי. ככה אני מעדיף לפחות. צנוברים. שקדים, כלופים, פרוסים. שמן זית בנדיבות. זה משהו שהוא מאוד מאוד... אני, מאז שהתחלתי להכין את זה, אני מרגיש שזה ממש מס בשולחן שבת. זה נותן שדרוג גדול, קל להכנה. תוך כמה דקות יש לכם כבר את זה. וזה ממש, מה שנקרא מנה... זה סוג של מנה מרכזית, אפשר לקרוא לזה. גם באמצע השבוע, אם אתה רוצה לעשות איזה, רוצים לעשות איזושהי ארוחה, וככה עם מנה משודרגת וקלה להכנה, בלי בישול ארוך, אפייה, ולשים כמה תבלינים. זה משהו שתמיד תמיד כדאי וטוב. אני בעצם פורס עכשיו שיני שום, כלופים, לא מדי דק, אבל גם לא מדי יבה, כדי שייתן את הטעם המיוחד של השום בתערובת. אני עכשיו נותן לו את הערבוב שהוא צריך לקבל. אנחנו בעצם פה עכשיו יוצרים את העיסה שאנחנו הולכים למרוח על הדג, ויצא לנו פה מנה מושלמת. לתת לזה משהו כמו חצי, בין חצי דקה לדקה ערבוב, ככה שהכל ייכנס אחד בתוך השני, שלא יישאר פה איזה גודש או משהו בסגנון הזה. ואחרי שסיימתי, אני לוקח עם היד, מניח בצורה כזאת על הדג, וממש מעשה אותו כדי שהכל הרוטב גם ייכנס לבפנים, וגם שיהיה את השכבה כמובן על הדג. איזה מנה מושלמת שיוצאת לך, יוצאת לכם לשולחן השבת. מנה מדהימה. אני כבר אומר לכם שברגע שנתחילו להכין את זה בשבת, חד משמעית יהיה פה התמכרות, כי זה משהו שאי אפשר לוותר עליו בשום צורה. וסיימנו עם זה. לאחר מכן אנחנו בעצם מכניסים את זה לתנור ל... 20 דקות על חום גבוה, עוד באזור ה... 20 דקות על חום גבוה, זה כבר מוכן. אפשר גם לחלק את זה לשתיים, של בין 10 דקות חום גבוה, ואז עוד 10 דקות חום נמוך, פחות או יותר. יש גם כאלה שאוהבים לעשות את זה על 15 דקות חום גבוה, ואז להשאיר את זה על הפלטה, ולתת לפלטה לבשל את, את המשך הבישול של הדג. אבל זה פחות או יותר בסופו של דבר בין 20-25 דקות, 160 מעלות. אז אני מכניס את זה כרגע לתנור שחיממתי מראש. אגב, למי שרוצה את זה בעצם, שזה יהיה יותר קרסטי מלמעלה ויותר שרוף נקרא לזה, אז הוא ישים את זה בלי מכסה, בלי לחסות את זה, אבל מי שרוצה את הדג יותר רך, עסיסי, פחות שרוף מלמעלה, אז עדיף לשים את זה עם מכסה, ובחמש דקות האחרונות להסיר את הכיסוי. אז כעבור 25 דקות בתנור, אנחנו עכשיו נוציא את הסלמון, שהוא יצא כל כך מיוחד וטעים. סלמון בעשבי טיבול. בואו נראה איך אנחנו מצלחתים אותו. אז זה הדג, כך הוא אמור להיראות. כעבור 25 דקות, בדקות האחרונות אני הוצאתי לו את הכיסוי כדי שהוא יקבל את הקרסטיות ואת החריכות הזאת, כמו שאתם יכולים בוודאי לראות. עכשיו אנחנו מצלחתים אותו לשולחן השבת, שולחן החג. רק רגע, בואו אנחנו נראה. אפשר לעשות את זה בצורה כזאת, מעניינת. כמה שזה יפה, וכמה שזה טעים. והכי חשוב, פשוט. אז אחרי שזה יושב ככה, אני אוהב לתת לו איזה קישוט כזה של לימון, כי לימון ודג זה החברים הכי טובים.
אפשר לעשות את זה ככה, להניח את זה בצורה של פריסטייל. ומנה מושלמת שיש לכם לשבת או לחג. אז אני הייתי שף מוישי פישר, שמחתי להראות לכם את המתכון היפה הזה, שיהיה לכם המשך שבת שלום. וואי, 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 וואי. מוישי פישר. האמת שזה נראה מושלם, ואני בטוחה שזה טעים, וואי. וזה פשוט לעשייה. אז כאילו, אני אוהבת המתכונים הקלים האלה, אתה יודע, שלכבוד שבת אפשר לעשות טיק, טיק, טיק. את יודעת מה? טיק, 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 זה לא נראה לי כל כך מהיר, אבל, מה שכן מצליחים אבל למי שרגיל, ניר, לבשל, רטוב, בשבילו לא... זה טיק, טק, טיק, טק. מי שלא רגיל לבשל, אצלו זה קצת יותר קשה. טוב, שלום עידו. אהלן אבא. שלום, שלום. אהלן אמא, נשמע. מה איתך? אני בסדר, התגעגעתי. איזה כיף שהצטרפת אלינו. אליך. איך איזה שולחן שבת, ראית איזה פיצוחים הבאנו לפה? מושלם, באמת. והפירות? מדהימים. כמו שצריך. ממש, סושי פירות. סושי פירות. קרוב. עוד מעט תיכנס הגלשן פירות, מגיע ככה לאט לאט על הדרך. מכר טבעים. כן. טוב, עידו, שולחן השבת, אתה יודע, אנחנו תמיד מדברים על שולחן השבת, אבל בוא תעשה לנו קצת, אתה את הסדר שלך, מה שנברת ולקחת מתוך הפרשה. אתה יודע מה אני שמתי לב השבוע, אני כל השבוע חושב, אתה יודע, אני תמיד, אני חושב על מה אנחנו נלך לדבר, על איזה נקודה בשבת, על איזה פן בשבת. השיחות בשבת, בשולחן שבת. מה, מה אתה אוהב בשיחות? וואו, אתה יודע, זו שאלה נורא נורא מתקילה. כי בשולחן שבת יש הרבה דברים מאוד מאוד בכיף, במה שנקרא בפן, אבל יש גם את, אתה יודע, דווקא את השיחות האלה שזכורות לי מגיל נורא נורא קטן, את הרגעים האלה שיש אבא שנמצא בשולחן, והוא מעמיד את דור העתיד. זאת אומרת, הוא מעצב את דור העתיד, בהשקפה של דור העתיד. ממש בכל האווירה, בכל ההתנהלות של כבני מלכים. בדוגמה אישית. נכון. וזה... אגב, מה אתה זוכר מהשיחות ילדות, למשל, שנחרטו לך? בתור ילד קטן יותר. אני זוכר. מעניין אותי לראות איפה הצלחתי ואיפה לא. אז קודם כל, בהשקפה כללית, אתה יודע איך להסתכל על אני תמיד זוכר, אני תמיד מתפאר בזה כשאני... אז אולי תאטום טיפת אוזניים, למרות שזה רק מקצת שפחו. לא, אני יודע, זה בדרך כלל אתה אומר רק מקצת. אני תמיד זוכר שכשהייתי אומר לך, כשחברים שלי שואלים אותי, על מה אבא שלך מדבר בשולחן שבת? אז אתה יודע, תמיד יש את השאלות הרגילות האלה שרגילים לשאול מהרמב"ן ומהרמב"ם, וכל מיני דברים, ואתה יודע, מהספורנו. אבל תמיד הייתי גאה בזה שאבא שלי תמיד דיבר איתנו במבט אקטואלי מתוך הפרשה. על איך אנחנו נהיים בני אדם טובים יותר, איך אנחנו יוצרים השקפת עולם טובה יותר. כלומר, הפרשה היא לא מסתכמת רק באי שם, ב-2,000, 3,000, 4,000, 5,000 שנים אחורה. אלא מובילה אותנו הרבה קדימה. היא נמצאת כאן, היא נמצאת, היא מתחדשת עכשיו. וזה אני זוכר, אבל אחד הדברים הכי זכורים לי, זה השירים בשולחן שבת, אתה זוכר שהיית עושה לנו פרקי אבות? משה קיבל תורה מסיני, ומסרה לי יהושע, וישוע לי זכמה. אבל אני אגיד לכם משהו, אתה יודע מה הסיבה שאבא באמת ככה ניגן לכם את המשניות? זה על מנת שהמשנה תוכל להיכנס לכם ותוכלו לזכור אותה יותר טוב. נכון. כי על ידי המנגינה יותר קל לזכור דברים. אז נכון, נכון. אבל יפה, אז יש לחן למסכת, אבל אולי בהזדמנות נלמד את הלחן. אבל יש איזה סיפור שאתה זוכר משולחן השבת? אני חייב לספר לך סיפור מדהים. שאיתו נחתום את התוכנית שלנו? משולחן השבת, כן. מספרים שרב מיכאל יהודה ליפקוביץ', ראש ישיבת פונוביץ', לפני הרבה הרבה שנים, יום אחד הגיע אליו איזה אדם אחד, עסקן ציבור, והוא שטח בפניו איזשהו ספק, הוא אמר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה אליך. הציעו לי משרה ציבורית מאוד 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 רצינית. אני שואל את כבוד הרב, משרה פרסומית, משרה מאוד מאוד רצינית, אני שואל את כבוד הרב האם להיכנס לזה או לא. רב מיכאל יהודה עצר לרגע, חשב שנייה, ואז הוא צעק, והוא אמר, כמה שפחות פרסום, כמה שפחות פרסום. אז כאן לא כל כך הבין מה הוא רוצה ממנו, מה כבוד הרב רוצה, אני לא מבין. אז הוא שאל את הרב, הוא פנה לרב, אמר לו, כבוד הרב, מה הבעיה בפרסום? מה הבעיה? למה הרב כל כך מזהיר אותי? אז הרב אמר לו, תקשיב טוב, וזה משפט אדיר שאני זוכר שנחקק לי ממש מהפעם הראשונה ששמעתי את הסיפור הזה בשולחן שבת. כשיש לך זמן לפרסם את מה שאתה עושה, אין לך זמן לעשות. וכשיש לך זמן לעשות, אין לך זמן לפרסם את מה שאתה עושה. מדהים. בפרשיות האלה אנחנו עוסקים בדברים, אני חושב, בדבר הכי משמעותי, פסח. אנחנו מתקרבים לקראת חג הפסח, הפה שסח. אנחנו מתחילים לעסוק בבצרת, והצרת היא באה לבון לשון הרע. ואתה יודע, אני תמיד שואל את עצמי, מה הנקודה שלנו, מה הנטייה הנפשית שלנו לדבר לשון הרע? מה מעניין אותי מה נמצא אצל האחר? מה הוא עשה, מה הוא קנה ומה הוא... כי המון פעמים זה נובע מחוסר שלמות אישית שלנו.
שלא מספיק לנו מה שנקרא בנייס של עצמנו, אנחנו חופשים גם את הנייס של אחרים. אז זאת הנקודה בחוסר שלנו. מדהים. ובפסח אנחנו עתידים להיגאל. אז במקום לפסול את אחרים, בואו נצפה לגאולה הפרטית שלנו, לשלמות האישית שלנו. אמן, אמן. איזה יופי לחתום ככה את התוכנית שלנו, ואנחנו עכשיו רק מזכירים לכם, חברים, זה הזמן ממש עכשיו להתקשר ל-073-222-1212. בדיוק עידו אמר קודם לכן, כשיש לך זמן לפרסם, אין לך זמן לעשות. אנחנו מפרסמים לכם, מפרסמים רק את הטלפון, כדי שתתקשרו ותנו למשפחה אחרת לעשות את ליל הסדר. המשפחה שהאבא שלהם מסר נפש עבורנו. 073-222-1212. אתם מחייגים, ובעזרת השם גם תקבלו את ערכת המצות המיוחדת של הרב זמיר כהן, שבעזרת השם תוכלו לעשות איתה את ליל הסדר. 073-222-1212. עידו, תודה רבה. תודה רבה, אבא ואמא. תודה רבה. אורטל, עכשיו אנחנו מסיימים את התוכנית. תודה לכל מי שהיה איתנו. אנחנו רוצים להזמין כעת את יהודה והקנין ואת הקלידן רוני גינדי. איתם אנחנו חותמים את התוכנית. אז שתהיה לכולנו שבת שלום. שבת שלום ומבורך. אמונתך בלילו, טוב טוב.